על מנת שתוכלי להכיר את הבאות של בר יותר לעומק ועל אהבותיו הקודמות והנוכחיות, הכנו את הקליפ הבא. שימי לב. זה אין סיכוי לראות את זה, קצת. שאו מסר לשאו מסר לשאו כדוק כתוב כתוב מסר.
תודה גם לאמיר ותמר של השותפים בהכנות. אני אומר שחבל ששיער הפטריה לא נשאר באופנה יותר מכמה שנים באייטיז. טוב, נעבור לקטע האחרון של הערב. אנחנו מזמינים את הבני דודים של בר, יחד עם ברית ויותם, לאתנחתא קומית משעשעת.